שתי דקות בתוספת הזמן, מטיה בטורין המקביל להרחבה, ואימורו לוקמן מכניע שוב את פילוסוף, וזה רק 3-2. מה קורה להכוח? יתרון של שלושה שערים כמעט נמחק תוך 3 דקות. אבל למרות השער הזה של לוקמן, הכוח עמידה רמת גן, עם ניצחון ראשון העונה, לעולה החדשה. בני יהודה ממשיכה לחפש ניצחון ראשון. קבוצה של ניצן שירזי ממשיכה... סיבות לכעוס על ההגנה שלו. בדקה 38, קרן לבני יהודה, לוקמן נוגח טוב. והכדור הולך סנטימטרים החוצה. יהודה ממשיכה ללחוץ. לוקמן נוגח, אוהד כהן עודב ובלדות, בועט מקרוב החוצה. בועטנג באמצע, ובן שושן באמצע. וזהו ברוכיאן. ועכשיו בן שושן, מעביר את זה לאמצע, זנדברג, תמוז, גם זה לא נכנס, לוקמן היה בדרך, פעם נוספת. איזה לחץ של ביתר ירושלים. עוד פעם הילדים, טוטו. עובד עם כדור הקרן מצד שמאל, 5 שחקנים של בני יהודה ברחבה של ביתר, והכדור הזה עבר את הקו, זהו שער, שער יתרון לבני יהודה. בני יהודה חוגגת יתרון 1-0 מול ביתר ירושלים אחרי כדור הקרן. לוקמן הוא האיש שמעביר את הכדור מעבר לקו של קורנפיין. הוא קובע כאן יתרון מפקיע לבני יהודה. עובד מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לוקמן בא, והנה קורנפיין עודף את הכדור הרבה מאחורי הקו. בני יהודה 1, ביתר ירושלים 0. עכשיו יהיה לנו משחק מעניין. פור, בלדות, מגביה, והנה לוקמן, הרחתי את זה באוויר. 3-0. אפשר היה לראות כל כך הרבה שחקנים של בני יהודה נכנסים אל תוך תיבת החמש. ואימורו לוקמן, עם הרביעי של העונה, בני יהודה נשארת בליגה ונשארת בזכות. מה שרצה ללוקמן?